כן, במעבר חד, אבל תראו שגם יש קשר לנושא הקודם, גם יש קשר בין צבא לספורט. וספורט זה לא רק אולימפיאדה, זה ערכים, זו תפיסת עולם, זאת משמעת עצמית. על פי רוב זה גם משהו מאוד מאוד קבוצתי. בוקר טוב לרועי יבלוצ'ניק, פסיכולוג בתחום הספורט ומנהל מחנה הספורט One Team. מה שלומך רועי? בסדר גמור, בוקר טוב. בוקר טוב, וקודם כל נפתח מחנה הקיץ הזה תחת השם One Team. בוא תספר למאזינים מה יש במחנה הקיץ הזה. זה מחנה קיץ מיוחד ושונה מכל מחנות הקיץ שקיימים היום. זה מחנה שהמטרה שלו היא שותפות ואחדות בין החברה הבדואית לחברה היהודית. אנחנו בעצם לוקחים 25 בנות בדואיות, 25 בנות יהודיות. הבנות הבדואיות מהפזורה הדרומית, הבנות היהודיות מגיעות באמת מכל חלקי הארץ. אנחנו יוצרים פעילויות ספורט על מנת לגשר על פערים שקיימים, כמו פערי שפה, כמו פערי תרבות שלפעמים קיימים. דרך הספורט אנחנו מצליחים לדלג על כל הפערים והקשיים האלה. כן, ואני מבין שהמחנה הזה הוא ביוזמת קרן עזריאלי ובהפעלת אורט קדימה מדע. כן, אורט קדימה מדע. כן, זה המחנה, זה השנה השלישית שלו. המחנה באמת הוא ביוזמת קרן עזריאלי, דני חכים, ובהפעלה של אורט קדימה מדע. המחנה מתקיים בכפר סילבר של ליד אשקלון. השנה זה שנה מורכבת. מורכבת, כן. ובאמת זה מהדהד הלאה? כלומר, אתה מרגיש את זה גם מעבר לבנות שמשתתפות ישירות, שאני בטוח שהן עוברות חוויה מדהימה, מרגישים את זה מסביב, כי זו כבר שנה שלישית. כן, אחד אנחנו מאוד מתקשרים גם עם ההורים, גם עם ההורים של היהודים וגם עם ההורים של הבדואים. יש לנו את חנן אבו קוידר, מהכפר הלא מוכר אבו קוידר, שהיא בעצם אחראית על החברה הבדואית. והיא יחד עם קרן עזריאלי עוזרת לפרסם את המחנה בחברה הבדואית. בשנה הראשונה היה לנו קצת קשיים להביא בנות, היום אני בחברה שאנחנו עושים אפילו ימי מיון למחנה. אנחנו רואים המון רצון של החברה הבדואית להגיע למחנה, ואפילו בקשות לבצע מחנה דומה לבנים. כן, נשמע מתבקש. אתה יודע, רואים את הדברים האלה לפעמים בשיתופי פעולה בנבחרת ישראל, יהודים וערבים, וגם בנבחרת הצעירה זה בלט. אתה פסיכולוג ספורט, שזה בעצם אומר שאתה מבין את הצורך וגם את היכולת המנטלית של ספורטאי, יכול להיות ספורטאי חובב, יכול להיות ספורטאי מקצועי, להתמודד עם לחץ, ריכוז. כן, אני חושב שהדבר הראשון שאנחנו חווים במחנה זה קצת חרדה וחשש. כלומר שזה גם דומה להרבה מה שספורטאים באולימפיאדה, על ספורטאים וספורטאיות שמגיעים ופתאום המאני טיים עכשיו על השולחן ואני צריך להביא את כולי עכשיו לתחרות, ופתאום מה, אני לא מספיק טוב, אולי אני לא מתאים, אולי אני לא שייך, אולי חשבתי, יש לי הרבה מאוד ציפיות על משהו, ופתאום הציפיות לא תמיד מתממשות, ואיך אני מתמודד עם זה. באמת גם פה במחנה הזה, הלילה הראשון הוא לילה מאוד מאוד מורכב וקשה לבנות, בעיקר בהיבט של השינה, אבל להירגע ולפרוק את הלחץ שדיברת עליו קודם, איך אני בעצם מוציאה אותו. אני חושב שאחד הדברים הטובים שעשינו השנה, של הבנות היהודיות, אנחנו לא פרסמנו לבתי ספר, ממש הגענו אליהם דרך הרשתות החברתיות, דרך הטיקטוק, האינסטגרם, ופנינו אליהם, והבנות שהגיעו הן בנות שרצו להגיע. כלומר, הם אלו שראו את המחנה, הם אלו שקראו עליו, הם אלו שיצרו את הקשר, ולכן הם הגיעו, וההתמודדות הייתה קצת קלה יותר. אני תמיד, כמי שאוהב לראות ספורט, חובב ספורט, תמיד רואה בספורט איזה כלי ניהולי בסופו של דבר. כלומר, כמו שאתה מנהל קבוצת ספורט או אירוע ספורט, אתה גם יכול לנהל, זה יכול להיות בצבא, וזה יכול להיות משהו בתחום העסקי. כי בסוף יש פה דברים של ריכוז ושיתוף פעולה ורצון להביא את התוצאה הכי טובה. אני מניח שאתה רואה את זה ככה גם כן. כן, זה הדברים שאנחנו מדברים עליהם ברמת הערכים של הספורט, זה באמת העבודת צוות, איך אני מביא את עצמי. אני חושב שגם המסוגלות האישית שלי היא מאוד מאוד חשובה. כלומר, אם פתאום אני מצליחה לעשות משהו שלא הצלחתי לעשות קודם, הדבר הזה בהחלט יוצר אצלי מסוגלות ביטחון עצמי גבוה יותר, ואז הוא מאפשר לי להיפתח גם לאנשים אחרים. ואז
הספורט הקבוצתי, שכמובן אי אפשר לנצח כדורשת, ואי אפשר לנצח במחניים, ואי אפשר לנצח בכדורסל, שאני שחקן בודד. ראינו זה גם אתמול בלילה, את הדרימטים, כן. קבוצה של כוכבי על ב-NBA, אבל עד הרבע הרביעי שהם לא מצליחים לשחק ביחד, אז הם לא מצליחים לנצח קבוצה כמו סרביה. ואני חושב שזה משהו שבאמת אנחנו מצליחים דרך הספורט, להנחיל אותו גם כן לבנות, על כמה חשוב השותפות והאחדות שלנו כדי לעמוד במשימות, או לעמוד באתגרים שיש לנו בחיים ובמדינת ישראל. אז זה תרומה לכל בת שמשתתפת, זה תרומה חברתית מדהימה, ואני מאחל לנו, אתה יודע, שהרבה כספים הולכים לספורט, שכספים ינותבו לדברים האלה, לספורט העממי, לדברים האלה, בטח ברמת הדו-קיום, ובטח בתרומה לבנות, ואני מקווה לבנים, כמו שאמרת. אורי יבלוצ'ניק, פסיכולוג בתחום הספורט, ומנהל מחנה הספורט One Team, תודה על היוזמה, תודה על הפעילות הזאת, תודה על השיחה. תודה לך.